אחרי שנטענתם בכל ההשראה הזאת, שכל הטעינות הזאת שאתם עכשיו טעונים בה, אנחנו נכתוב ביחד 100 איש שיר אהבה. ברגע שנתחיל הכל יקרה ממש מהר, ואני מעביר את המיקרופון עכשיו לשותפתי מזה 24 שנה. גידלי. אוקיי, יאללה, בואו נכתוב שיר משותף. כי הבאת לי קלטת וישבת לראות אותה איתי בווידאו. כי קיפלת לי מפית בצורה של ברבור. כי לא קמת מהספסל כשאמרתי, אז נשאר ידידים, בסדר? כי כשדג הזהב שלי מת, באת עד אליי כדי לזרוק אותו. כי חשבתי שאולי גם בפעם הבאה תבוא אליי. כי הדלקת לי מדורה בלי עצים ובלי גפרורים בחורף, איך? כי הכנת לי תה והשארת מקום למים קרים. כי בדרך קניתי לך תותים ופומלה, וכשהגעתי גיליתי שגם אתה קנית. כי נשארת ער בשבילי עד שתפסת את היתוש ההוא, כי הריסים שלך עשו לי פרפרים על הלחי, כי לא הייתה לך בושה. כי אמרת לי שהזעה שלי כמו יין, כי לימדת אותי להרגיש אורגזמות בשרשרת, כי אף פעם לא גרמת לי להרגיש שאני רוצה יותר מדי. כי ישבנו על הספסל וסיפרתי לך את הסוד שלי, ולא ברחת. כי נשקת אותי לאט, כי היה לך בית בין הכתף לצוואר. כי כשאמרת שאתה יכול להסתדר בלעדיי, ידעתי שאתה משקר לי. 20 שנה אני אוהבת אותך, וכנראה שאתה אוהב אותי בגלל זה. עדיין.